מה קורה רשומים ורשומות? פרק של קלאש רויאל שלא נועד לקלאש רויאל. הפרק הזה נועד כדי לדבר על כל מיני דברים, אבל נעשה קלאש רויאל. טוב, אני לא יודע. אני שנייה הבא איתכם. טוב, כתבתי תסריט, סתם לא. זה תסריט בחמש דקות. עוד מעט אנחנו רואים את 9 של קלאש רויאל. רציתי לדבר על... תשאלו בתגובות דברים. אני יודע שכבר דיברתי על זה ועשיתי על זה סרטון, ואפילו התעצבנתי קצת. אבל הייתי קרוב לרם פייץ', אל תדאגו. הרם פייץ' הגיע מתישהו. אני בחור של רם פייץ', אבל כאילו של השתוללות. כאילו, עצבים, רייץ', אבל לא תמיד קורה לי, ואני מעדיף שלא יהיה יותר מדי, אז כן. וואו, זה היה דפוק לגמרי. זה היה אחד הפעמים היותר דפוקות שלי בקלאש רויאל. העליתי את הוולקרית ללבל 7 כבר. וואו, למה הוא לא התקדם קצת? שלום, פרינס לבל 3. תגיד ביי, וביי. טוב, עכשיו הוא בטח ישים לי איזה פיירבול או חצים. זאפ, היום ונורא. טוב, אני מוביל איכשהו. זה אחד המשחקים הפחות טובים שלי. אוג, באמת? אתה רציני איתי? אתה שם לי אוג ריידר? ופריז, למען השם. איזה בן אדם אתה? בטוח עושים לי סקלטון ארמי או משהו? כן. ידעתי, זה צפוי. לא הייתי צריך לשים את המוסקטר, כי מוסקטר היא הגנה היחידה מפני דרגון, בייבי דרגון. לא, בטוח חושב שאני אעשה אותו דברים כמו שעשיתי בפעם הקודמת, אבל לא חביבי. אוקיי, לא היה לי מספיק לקציר. לא הייתי צריך לעשות את זה. טוב, דברים שהוא לא ירוס לי את הבניין. פרינס, בטח ישים סקלטון ארמי. כל רגע, לא, ברברים, יפה. טיפש לחלוטין. אוקיי, הוא מטומטם לגמרי. הבן אדם מטומטם. תגיד שלום. כן, הוא גם מבזבז לקציר, אני מבין את זה. אבל לא. אוקיי, הוא מכסח לי את הישבן. אני ממש לא הייתי צריך לעשות מה שאני עושה. תמיד. אני מחרבש לו דברים. שאוהבים שאני מוותר. וואי, הגבלין. הלכו לכל השלושה בניינים. נעשה ככה וככה. ברברים כאן. לא הספקתי. כן, חרת ברדה. עכשיו, אני מבקש שתכתבו לי תגובות. כן, אני טיפה סטתי את הנושא. כי אני באמת רוצה לעשות סרטון שאלות ותשובות. סתם בשביל שיהיה סרטון, לא בשביל דברים אחרים. ככה. You got a musketer. וואו, לא ידעתי. אין פה, אף פעם. אוי, סרטון של הפוקלום גורד לא קיבית. טוב, נתרכז קצת בלעשות קרוב בקלאש רויאל. באמת שאני רוצה לעשות את הסרטון, אבל איך אני אעשה סרטון שאלות ותשובות בלי שאלות? אוקיי. אנשים מתחילים להשתמש קצת בסקלטון ארמי, כאילו אלה שיש להם אותו ברמה גבוהה, אבל זה לא מפחיד אותי. כי יש לי את האסטרטגיה הנ"ל, שבה גם ברברים לא עובדים.
וואו, תקופה יותר טובה ממה שחשבתי. למה אבל קראת מתה ומתי? לא, אוי, נו, למה? לא, לא עשיתי את זה. לא לחצתי. אוף, תרגו לפחות, יופי. מה, לא הרגתם לי את הבומבר? נו די. לא, זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא טוב, זה לא אמור לקרות. טוב, עכשיו הוא מחסל אותי. מה? מה זה? היי, לא פייר. טוב, תהרוס לי את הבניין. שבע. היי, זה לא פייר. טוב, בוא נעשה לו ככה. כן, מי שרואה, אני בקלאן יוטיוברס. אוי, ויי, נו, תהיו רציניים אותי. יוטיוברס בלבד, כאילו, כאלה שעושים יוטיוב. אני חייב להיזהר, אני אסור לי לרדת ארנה בזמן הזה, כבר ירדתי ועליתי, לקח לי הרבה זמן. מי שלא שם לב, לא, כבר פתחתי את כל התיבות של ארנה 4. מה קרה? אנשים לא משחקים? בואו נחבר לטעינה, עכשיו זה יראה לכם משהו מוזר כזה. פינג! כן, נתקע ונתקע. אוקיי. לבל 7. תראו לאיזה שפל הגענו. היינו שתי גביעים לפני ארנה 6 והגענו לבין ארנה 4 לארנה 5. ממש לא לשים את הוולקרית שם. בוא נחכה, בטח הוא ישים לי איזה ספארקי או ענק. אם יש לי מזל הוא ישים לי מיינר וענק. וכן, אני הייתי ציני כשאמרתי אם יש לי מזל, כי מזל רע. נחמד. האוגריידר לא פגע והברברים נשארו חיים. יש! זה עובד! טמטום. עובד. האמת עשיתי לו, לא רע עשיתי. אומייגאד, למה כולם משתמשים במיניון הורד? שני האנשים האלה שמחשבים את הלקציר כל שנייה. ומה, אתם בסך הכל צריכים לדעת להשתמש באינסטינקטים. פליז. הכי מעצבן אותי שאף פעם היא לא מצליחה להרוג, המוסקטר אף פעם לא מצליחה, אוי מיי גאד, לאג, לא, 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 לא פייר, לאגים, לא פייר, אם אני מפסיד זה לא אשמתי, שונא שזה לא אשמתי, יאללה, טוב, רוב הסיכויים שאני לא אפסיד, אלא אם, אבל קריט שלו, אלא אם זה וולקרית ואז היא סופר חזקה, וזה אומר שכן אני אפסיד. אתה יכול לשים לי איזה מיניון. יש, הצלחתי. טוב, מצד שני הוא לבל 7. פו, לשנייה חשבתי עוד פעם, היה לי לג. לגים. באמת? כאילו, אתה דפוק לגמרי? Oh my god, לא ראיתי את המיני פק הזה בא. לא נורא, היה נחמד. התקפה נחמדה. זו התקפה נחמדת. טוב, 1-2. ברברים שמתי במקום היום ונורא. רייץ' פושן. נו, באמת? תרגו אותם, תמותו. לך אתה משחק? מי נתן לך רישיון לשחק? קלאש רויאל. אתה רציני איתי? אומייגאד. בן אדם הזה הורג אותי בעצבים. כאילו יש לו לענות לי על כל קלף. וולקרד וריץ' זה ההתקפה הכי חזקה נגד ברברים. בוא נראה כמה מהר הוא יוכל לשים חצים. לא מספיק. אוקיי, היה לי מזל. או שלא. איך הוא שם את המיניונים כל כך הרבה פעמים? נשאר מיניון. אחד. חמוד כזה. קורא לעזרה.
מבקש את אימא לי. ככה. אני לא הולך להפסיד, חברים. אני לא הולך להפסיד. יש לי עכשיו פוש קטן כזה. פשפשון. בוא נשים עליו רייץ'. מהר, מהר, חזק. Oh my god, זה לא יעבוד. שונא את המיניון. עוד איך שהוא יודע להשתמש בהם, זה קורע אותי מעצבים. האמת היא, תיקו. ויכלתי לנצח, כי אולי הוא מוריד לי קצת קצת לאט לאט, אבל אני, כשאני מצליח, אז אני מוריד כמו השמיים. אני רוצה כבר לחזור ל-1400, אני לא מרגיש בטוח ככה. כן, בשביל זה קלאש רואל זה משחק כיפי, כי אתה תמיד כזה... לא יודע להסביר את זה. אני רוצה כבר לעלות לארנה 6. לקבל לג'נדרי. אולי אפילו לפתוח כמה סופר מג'יקל בכסף. כן, אני עצלן ואני טיפה קונה בכסף. טיפה. עכשיו, רק מהארנה 6 זה שווה לקנות סופר מג'יקל צ'סט, כי לג'נדרי ומיינר. אחד מאלה זה מיינר, אז ככה ש... אחד מהם זה מיינר, ספרקי ולוג. זה הקלפים שיש. בארנה 6, זה גם הקלפים היותר שווים. צר לי להגיד, אבל... כל... לב און זה לא קלף טוב, אייס וויזרד זה קלף נחמד, אבל תלוי למי. וכן, אפשר להמשיך ולדבר. עכשיו, כשלי יהיה וויזרד לבל 6, אני אחליף את המוסקטר. רק אז. ענק? אה, נחמד. לא, לא צפוי, בוא נגיד ככה. אני אוהב לעשות התקפות בעזרת ענק. כי כאילו, מישהו תוקף אותי עם ענק, ככה אני עושה לו פוש. הכי כיף. אוקיי, אין לו חצים. אין לו חצים! יש לו פיירבול, אבל זה לא עזר לו. וואי, איך אני אוהב את זה שהם מפספסים. אך, איזה כיף זה. פוגע קודם במיניון. החמוד. תגיד שלום לברברים! אוקיי, מה אתם אומרים? 3 קראונט? נעשה 3 קראונט. אוקיי, ידעתי שהוא יעשה את זה. בואו נראה איפה הם התקפו. יא, איזה כיף זה להצליח. פעם. עכשיו בטוח נעשה 3 קראונט, כי כבר לא יהיה לנו שווה. עשה פחות או יותר מזה. מה הוא עשה? למה הוא מוותר לי, כאילו? מה נסגר איתו? איזה בסה. לא רציתי את מה שרציתי לעשות, אבל בסדר. אוף, רציתי שהחצים ירוג... לא נורא. טוב, זה היה קרב קל. והוא לא עלה לארנה 5, אני מצטער. חבר. אני יודע איזה מעצבן זה להיות בקרב לפני האחרון ולא לעלות. עכשיו בוא נגיד ככה. 414 לעומת 468, וואו. טוב, הרבה יותר שווה להשיג את ה... נו, באמת, אני רוצה. אולי במקרה מי שיצא לו. You get giant. כן, אין לי כוח לעשות עוד קרב. בואו נראה לכם דקים. דק שאומרים שהוא דק טוב, אני לא מצליח להשתמש בו כי אני לא טוב בדקים של אוג וקרח. כן. יש לנו את הדק הזה. דק ספאון דק מצוין. שניהם ביחד, ואז איזו התקפה שאתה רוצה, לרוב זה אוג ריידר ואי, כאילו... האוגריידר דוחף אותה. וכן, הנה, אני אראה לכם בטריינינג. אפילו פי שהטריינינג זה לא חוכמה. להראות. יופי, קיבלתי גם
גובלין ברל זה כאילו סתם, באמת סתם כאילו בשביל שיהיה לך קלף. וואו, הדבר הכי טוב בדק הזה, כמה הוא טוב נגד ג'יינט. זה לא שהוא טוב נגד הג'יינט, הג'יינט גורם לדק להיות טוב. תראו, זה הקטע של הדק, כאילו, ככה הדק פועל. ואז בצד השני לשים את הזה, לא חייב, אבל הצעה לשים את הספאון השני בצד השני, כי וואו, זה... נראה לי שיצרו את החוקים של הדק הזה לפי הטרנינג, קמפ. לא נורא, זה כיף. כן, רוקט זה הדבר הכי מעצבן נגד הדק הזה. ככה ש... תזכרו, לא רוקט, לא פיירבול. פיירבול לא כל כך עובד על הדק הזה, כאילו הוא לא הכי טוב בעולם, אבל גם להיזהר מרוקט. להיזהר מפיירבול. מיי גאד, די. את רציניתי. ניצחתי. ניצחתי את הטרנינג קאמפ. איזה קל. טוב, זה היה כל הפעם. מקווה שנהנתם. אנחנו נתראה, כן. מי שלא ידע, אני הייתי, קיבלתי גולד צ'סט של ארנה 6. לא הייתי בארנה 6, פשוט קיבלתי את זה. ומותר, שלא שווה כלום. אלא אם אתה רוצה לעשות דק של מבנים, ואז זה כאילו, וואן. רגע. טו, אני לא אוהב את המבנה הזה בכלל. 3 4 5 טרול דק, אז צריך רגע, איפה היא? הנה אקסבוקס, ועדיף לשים את המונטר. רגע, אני אחליף כדי שהדק יהיה זול. דק טרולי לגמרי. רגע, בוא ננסה אותו. אני זולק, אבל בוא ננסה. וואי, אז זה הקומנד הראשון שהעליתי לארנה, ללבל 7, כשהייתי בארנה 3. מי זוכר את הדברים האלה חוץ ממני? ככה, ככה. אוי, עצמנתי, מה זה? וואי, איזה לג. תראו את זה. טיפשות גמורה. תראו איזה... אוי, שיט. ראיתם איזה טיפה שני איתי? בוא נשים. אחד נשים את זה. זה אחלה הגנה על המותר, אבל המותר לא כזה עובד, אז ככה ש... זה עובד טוב, זה עובד טוב, זה עובד טוב, המותר. עכשיו, לא עובד לי טוב הנקודה ש... ראינו. באמת? פרינס זה... ממש חזק. מה זה הפרינס הזה? די. טוב, הפסדתי בטרנינג קאמפ, זה הבושה הכי גדולה לשחקן בקלאש רויאל, אבל בסדר, שיהיה, מה אכפת לי. זה לא שווה את זה. אולי כשיהיה לי, אולי כשאני אצטרך, יהיה חייב אקספי, זה יהיה שווה את זה, אבל לא שווה את זה כרגע. יאללה. מה? נכון, לא אוהב אותו. טוב, זה היה כל הפעם, מקווה שנהנתם, זה הדק שלי עכשיו, פשוט החלפתי את הבלון, כי זה קצת יותר יעיל מאז העדכון, וזה הכל. אמרתי את זה כבר. זה היה כל הפעם, מקווה שנהנתם, אנחנו נתראה בסרטון הבא. אז
אני הולך לחזור להיות בן אדם נורמלי, ואני הולך להגיד, אז יאללה ביי.